הלחנתי חלק קטן מיצירה שהלחנתי לפני שנתיים, שנקראת סמאי סוזנק. סמאי זה ז'אנר במוזיקה ערבית טורקית. הסמאי מורכב מארבע חנות, והחני הרביעית, שלוש חנות הראשונות עם התסלים זה בעשר שמיניות. בדרך כלל החני הרביעית היא משתנה, היא נהיית יותר מהירה. בוחרים לנו איזה מקצב של שלוש מיניות, שש מיניות, שש מיניות, תשע, לא חשוב, אבל היא אחרת, ובסופו של דבר חוזרים לתסלים. אני ניגנתי רק שתי חנות, החנה הראשונה והתסלים. המקם היה סוזנק, זה מקם שהוא שייך למשפחת רסט במוזיקה הערבית. המקם הוא מסגרת מודלית שנקראת במוזיקה הערבית מקם. ולכל תרבות יש את המקמות. כאילו המקם הערבי זה לא מקם טורקי, זה לא המקם העיראקי, לא המקם הפרסי. לכל תרבות יש לה את המקמות והחוקים של המקמות והמרווחים אני, מה שאני מנגן, אני מנגן מוזיקה ערבית. זאת התרבות שאני מגיע ממנה. כל מקם הוא בנוי מטטרקורדים, וזה משתנה לפי התנהגות המקם. לפעמים זה טריקורד, לפעמים זה טטרקורד, לפעמים זה פנטקורד. אבל המקם הוא בנוי משני סוגים, למטה ולמעלה. מה שניגנתי סוזנק, זה מתחיל רסט. הטטרקורד הראשון זה רסט, והטטרקורד השני על הסול, על הרמז, זה חיג'אז. אז רסט עם חיג'אז למעלה, זה נקרא סוזנק. זה אחד המקמות ממשפחת רסט. יש כמה. ברגע שאני מתחיל לנגן את המקם, okay, אני יכול לנגן אותו בכל מיני צורות. זה יכול להיות שמח מאוד, זה יכול להיות גם פחות, זה יכול להיות עצוב, זה תלוי אבל ברור, באופן כללי יש מקמות שכן, הם יותר מינורים, ויש את האלו של היותר מז'ורים מבחינת הרגשה. אני לא מדבר מבחינת סולם. לכל תרבות יש דברים שמייחדים, יש סגנון למוזיקה. והסגנון של המוזיקה הערבית או טורקית, או כל מוזיקה, זה בא מהשירה. השירה קדמה למוזיקה. הכלי היה מלווה לשירה. מה שהזמר עשה, הנגן הלך אחריו. אז כל הקישוטים, אורמנטיישן, כל התוספות, תוך שזה בא מהסגנון, כאילו מהתרבות. ואני בא מהתרבות הערבית. ברור שהכינור שלי, מה שאני מנגן, ומטה ששומע זה הסגנון של המוזיקה הערבית. אבא שלי היה מנגן גם כינור וגם עוד. כשהייתי בן חמש, העוד כבר והכינור היו על הספה בבית. התחלתי לנגן עוד בגיל חמש. עברתי לכינור בגיל שבע. אבא שלי עזר לי המון, וכל הזמן אני שומע מוזיקה ערבית בבית, זאת התרבות שלי. ובאיזשהו שלב עברתי ללמוד מוזיקה קלאסית, וכל הזמן ניגנתי בצד, כל הזמן ניגנתי מוזיקה מערבית קלאסית, וניגנתי גם מוזיקה ערבית. כל הזמן היו לי שתי כינורות, כינור שמכוון למוזיקה ערבית, כינור שמכוון למוזיקה קלאסית. סיימתי את הקונסרבטוריון, ואחר כך עברתי לאקדמיה בירושלים, ועשיתי תואר ראשון במוזיקה מערבית. ולהיות מוזיקאי מקצועי, זה לא יכול להיות קצת מפה וקצת משם. אם לא
המוזיקה לא החיים שלך, אתה לא תגיע לשום מקום, אז המוזיקה היא כל החיים שלי. ברור שיש לי גם הצד השני, יש לי משפחה, יש לי ילדים, יש לי נכדים, ויש לי את החיים שלי, אבל המוזיקה כאילו 24 שעות, החשיבה כל הזמן, לחקור כל הזמן, כל החיים שלי, אני חוקר את המוזיקה, כל הזמן אני מוצא דברים חדשים, אני כותב, אני מלחין, אני מנגן, אני מלמד. כמעט כל השבוע הכלי הזה הוא בין הידיים, מהבוקר עד הערב. בלי מוזיקה אני לא יכול לחיות, פשוט.